חתם סופר כותב, הלו הגמרא אומרת מסכת מגילה, למה אחשוורוש באיזה שנה למלכותו הוא עשה משתה? בשנה השלישית, נכון? והיא כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. מה זה שנתיישבה מלכותו? מה זה נתיישבה? נתיישבה דעתו. למה? ירמיה הנביא בזמן הגלות אמר שהגלות של עם ישראל תהיה 70 שנה. כל העולם ידע מזה. שנבוכנצר מלך 45 שנה, הבן שלו הביא מבודח 23, בלשצר שנה, עוד שנתיים הלך, והוא חישב לא נכון, יצא לו 70 שנה, הוא חישב 70 שנה מתחילת הגלות, הלא היו שתי גלויות, נבוכנצר הלך והרג את יהויקים, ושם את יהויכין הבן שלו מלך. ואחרי זה שהוא חזר, אמרו לו, מה עשית? אמר, הרגתי את יהויקים. את מי שמת? את יהויכין הבן שלו. אמרו לו, מכלב רע, לא יצא כלב טוב. מה הוא עשה? הלך, לקח את יהויכין, הביא אותו לגולה, ושם את צדקיהו, אח של יהויקים, מלך. כן? וזה נקרא גלות יהויכין. שהוא הגלה את יהויכין לבבל, הוא לקח איתו את החרש והמסגר. מי זה החרש והמסגר? כל חכמי ישראל. שהם אומרים משהו, כולם נהיים חרשים. שהם אומרים דבר, כולם סוגרים את הפה, כאילו אין מה להוסיף עליהם. זה החרש והמסגר. מי זה? מרדכי. כל גדולי עולם שהיו בדור, כולם גלו בגלות הראשונה. חסד עשה הקדוש ברוך הוא, כדי שיעלו כל הגדולים לבבל, יכינו שם התורה. אחרי 11 שנה, בעולם הגלה את מי? את כל ישראל, והחריב את הבית, ושבאו עם ישראל לגולה, כבר הגולה הייתה מוכנה בתורה שם. כל בבל הייתה מפוצצת בתורה. כן? איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן שימי בן קיש בן ימיני, אשר הוגלה עם הגלות הראשונה, אשר הגלה נבוכנצר עם יהויכין, גלות יהויכין. זו הגלות הראשונה. בלשצר ראה שעבר 70 שנה מהגלות הראשונה, הוא חישב לא נכון, והוציא את כלי בית המקדש, אמר זהו, אם כבר לא נגלו, לא יגאלו, ואז הנבואה של ירמיה לא נכונה, והוציא כלים, לבש בגדים של כהן גדול, באותו לילה יצא יד, כתבה לו על הקיר, שבגלל שאתה עשית כך וכך, באותו לילה הוא ימות. בא עבד שלו, שחט אותו בלילה. זה בלשצר. מי זה? זה באו כורש ודריווש, הרגו אותו. הרגו אותו, למה? כי הוא הוציא את הבגדים. אחשוורוש שעשה משתה, הוא גם חישב 70 שנה, אבל הוא חישב ממתי, גם הוא טעה בספירה, הוא ספר מהגלות השנייה, אבל ירמיה התכוון מחורבן הבית, והיה עוד זמן לחורבן. וגם הוא טעה בחישוב, וגם הוא הוציא, עשה משתה והוציא את הבגדי כהן גדול. מה היה צריך לקרוא לו באותו לילה? למות. אז למה הוא לא מת? למה לא מת? אחשוורוש באותה הסעודה, אלא גם הוא הוציא בגדים של כהן גדול, כלים של בית המקדש. למה? אומר החתם סופר, אתה יודע למה? כיוון שבשתי העליבה אותו, וכל מי שמעליבים אותו כאילו הוא מת, ונחשב לו כאילו הוא מת והתחפר לו. אדם שלפעמים מעליבים אותך, תדע לך, התחפר לך מיטה. אחשוורוש היה צריך למות, השתמש בכלים של בית המקדש, לבש בגדים של כהן גדול, כמו בלשצר, צריך למות. ושתי העליבה אותו, הוא קבע איתה לבוא ערומה. שהיא לא באה ערומה כי יצא לזנב, אז היא התביישה, שלחה לו, אני לא יכולה לבוא. הוא היה שיקור, אמר לה, מה לא יכולה? זה שלח עוד פעם, עוד פעם, עד שהיא כעסה, אמרה לו, אתה מה? אתה יודע לשתות? אבא שלי היה שותה 1,000 כוסות לא משתכר. אתה כוס אחת כבר נהיית זה, סייע של אבא היית, שומר סוסים של אבא. הוא כעס ככה, ראה שהיא העליבה אותו ליד כולם, שאל מה יעשה... אמר לו, ממוכן, תהרוג אותה. למה לא הוא מת? בגלל שהיא העליבה אותו ליד כולם, התחפר לו אבון המיטה. אומר, אתה מצופר. אדם שמעליבים אותו, צריך לדעת, התחפר לך אבונות. אדם שעושה עבירות, אדם שלו נהיה מלוכלך. אנחנו בכיור, בצנרת של הכיור, שופכים מים. איפה כל הלכלוך הולך? לסיפון. יש לנו למטה סיפון,
הדברים הכבדים נופלים לשם, מדי פעם מצטבר נאה, פותחים, שופכים, עוד פעם. הסיפון הזה הוא גורם שכל הלכלוך יתאסף שם, גם בלב שלנו, תחתית, יש שתי חדרים בלב. כל אדם המלוכלך עובר דרך הלב, מתעכז ונשמר למטה בלב, והאדם הזה לא, המלוכלך לא יצא לשם לעולם. והוא מלכלך את אדם כל הזמן וגורם לאדם עבירות. אבל הכבד לא מסיינת על אדם? כן, אבל אדם שנשאר בסיפון לא עובר לשם. והוא כל הזמן מה? מלכלך ועוד פעם. מלכלך ועוד פעם. מה כן מנקה את אדם הזה? בושה. אם תתבייש, יביישו אותך, הבושה הזו תכפר לך, היא תנקה לך את אדם. לכן אדם שנגזר עליו מיטה, אם מהשמיים יאהבו אותו וירחמו עליו, ייתנו לו במקום מוות בושה. הוא יתבייש וימחה לו. זה הוציא את בית המקדש, כלים של בית המקדש. לבש בגדים של כהן גדול. עוזיה המלך, לבש בגדים של כהן גדול, הצטרע עד סוף ימיו, מת מצורע. והיה המלך גדול, יותם הבן שלו, היה המלך הכי צדיק שהיה לעם ישראל בכל הדורות. התורה כותבת על יותם שלא היה מלך כמו ירא שמיים. היא משווה אותו עם דוד המלך, אולי יותר אפילו. הוא היה מישהו של דוד? כן, יותם בן עוזיהו. ועוזיה למה נהיה מצורע? שלבש בגדים של כהן גדול. זה יהודי! זה גוי, לובש בגדים, מוציא כלים של בית המקדש, משתמש בת... 180 יום משתה, 180 יום הוא מוציא כלים. נו, תהרוג אותו, בורא עולם! הוא מתבייש, נמחה לו. כן? עוד תירוץ. תירוץ שני, למה? בגלל שהיה מאכיל אנשים 180 יום. אדם שמאכיל בני אדם, בתי גם היו עניים בתוך הסעודה, פתאום מצויה לאחרים, נמחה לו העוונות, לא נוגעים בו. כשמשה רבנו הוציא את הילד הקטן מבין ההריסות, קרא לו מיכה, והוא היה עובד עבודה זרה, שעם ישראל עברו את מה? את הים. הוא עבר גם, הים רצה להטביע את עם ישראל בגללו, כי היה לו פסל ביד, פסל מיכה. אז שם הקדוש ברוך ומשה רבנו עשו פלפולים, ובסוף מה? ניצלו עם ישראל ועברו. למה? יש כלל בדיני ביטולים. יש כלל של כל דה פריש מרובה פריש. מה הכוונה? עכשיו בן אדם בא להתגייר. אולי הוא מואבי, אולי הוא המוני. אסור להמוני ומואבי לבוא בקהל. הוא רוצה להתגייר, תתגייר. אבל להתחתן עם בת ישראל אתה לא יכול. גר התגייר עכשיו, רוצה להתחתן עם יהודיה. אולי אתה גוי? כל זה פריש, מרובה פריש. רוב העולם הם מואבים, המונים? לא, רוב העולם זה לא הם. אז אתה פרשת מהרוב. הרוב הוא לא מה? לא המונים ומואבים, מותר לו להתחתן, אנחנו לא יודעים. אבל יש כלל אחר. כל דה פריש מדבר שהוא מה? מדבר קבוע, כל קבוע כמחצה על מחצה דם. מה הכוונה? יש פה ברמלה, במרכז, 9 חנויות של בשר, כשר. חנות אחת מוכרת ערף. אתה עכשיו מצא את השקית עם בשר פה שיצא מאחד מכל ה-10 חנויות. כמה חנויות כשר יש פה? 9. וכמה טרף? 1. אז זה פרש מהרוב. מה הרוב פה? כשר. לכאורה מותר. לא. החנויות האלה, נכון שהרוב כשר, אבל הם נקראים קבוע. כל דבר שהוא קבוע, יהיה פה 100 מול 1, רואים 50 טרף, 50 כשר. כל קבוע כמחצה על מחצה דמי. לא הפוך המודל. לא. בגלל שזה קבוע, רואים כאילו יש חצי טרף, חצי כשר. לכן אסור לך לאכול את זה. מאיפה זה יצא? מהקבוע. גם שעם ישראל היו בים סוף, קריאת ים סוף, באו לעבור את הים, מידת הדין כתרגה. איך בורא עולם אתה הולך לקרוא עליהם את הים, והילד הזה יש בו עבודה זרה? מחזיק עבודה זרה. מידת הדין אמרה, אז מה אם הוא... המסנגרים אמרו, אז מה אם עבודה זרה? כל עם ישראל קשרים, וזה רק אחד. מה אתה? בגלל אחד אתה לא קורא עליהם את הים? מידת הדין אמרה, אבל זה אחד, אבל זה קבוע. כל עם ישראל עומדים, והוא עומד. אז כל קבוע כמחצה על מחצה, כאילו יש פה חצי מעם ישראל. עם פסל, חצי בלי. מידת הדין הסתבכה. מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה? מה דבר אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. מה זה ויסעו? שילכו. אם הם הולכים, אז הם לא קבוע, לא קבוע, יש ביטול ברוב.
תגיד להם שילכו, שלא יעמדו. כל דפריש מרובה פריש, עכשיו יש רוב, רוב לא עובדים לזה, זה, לכן נסעו, התבטל הרוב, נבקע הים. כן? עכשיו, מיכה הזה, אחרי שהגיעו למדבר, הגיעו למדבר, עם ישראל בנו משכן, היו מקריבים קורבנות, כתורת, הריח ניחוח להשם, הוא מיכה פתח לו פונדק באמצע המדבר, והיה שם בונה מזבח לעבודה זרה, והכתורת של העבודה זרה שלו הייתה מתערבבת עם הכתורת של המשכן, ומלאכי השרת היו רואים את זה, ירדו למטה להרוג אותו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו, שפיתו מצויה לרבים. הלחם שלו מצוי לרבים. אנשים עוברים במדבר, אין להם מה לאכול, בזכות מי הם אוכלים? בזכותו, זה מאכיל, עם כסף, משלמים לו. משלמים לו, גם היה לוקח על סנדוויץ' יקר, 35 שקל. כן? והוא מקבל כסף. אבל אנשים עוברים פה, מצוי להם מה? מצוי להם פת? תניח לו. אבל עובד עבודה זרה, מכעיס אותך, הכתורת שלו מתערבבת עם הכתורת של המשכן. פתאום מצויה לרבים. חשברו שהכיל אנשים 180 יום. התחפר לו מה האבון הזה של המוות. היה צריך למות, אבל הוא מאכיל אנשים עכשיו, אי אפשר לגעת. צדקה, אותו דבר. נבוכדנצר החריב את הבית, שאל את דניאל, מה אני אעשה שיתחפר לי האבון? אמר לו, דינך בצדקה פירוק. תן צדקה, לא יוכלו לגעת בך. כשאדם נותן צדקה, אי אפשר לגעת בו. הוא נתן צדקה, השמיים כעסו על דניאל. מי גילה את הסוד הזה לנבוכדנצר? אמרו לו, דניאל. דניאל לא ימות מיתה רגילה. איך מת דניאל? אמן במגילה הרג אותו. מי זה דניאל? זה התח. התח היה מדבר בין מרדכי לאסתר. אמן קלט אותו, הרג אותו. למה קראו לו התח? הלו השם שלו זה דניאל. קראו לו חתך. שכל ענייני המלכות נחתכים על ידו. אז למה קוראים לו התח? פרסית לא יודעים להגיד חטא. בהיי, בהיי. הם לא יודעים בחיי, בהיי. הם מחליפים חטא ב-A. הוא קראו לו חתך. אבל קראו לו הפרסים התח. התח שכל ענייני המלכות נחתכים על ידו. דניאל הזה, דניאל, מזמן שיצאו לגלות, הוא היה המשנה לכל המלכים. נבוכדנצר, המשנה למלך שלו, היועץ הראשי שלו, זה דניאל. אוויל מרודח, דניאל זה היועץ שלו. בלשצר, דניאל. כורש ודריווש, דניאל. חשברוש, דניאל. אומרת הגמרא, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לבחור מלך המשיח, מכל בית ראשון ובית שני, את מי הוא היה בוחר? דניאל איש חמודות. דניאל היה משכמו ומעלה, אדם שכל אדיר. היה לו שכל חובק את כל העולם. נבוכדנצר רצה לעשות אותו עבודה זרה שלו. הוא לא הסכים לו, אז הוא קרא לעבודה זרה שלו דניאל. תראה מי זה דניאל. נבוכדנצר מולך על 127 מדינות, כמו אחשוורוש, על כל העולם, ומי מייעץ לו מה לעשות ואיך לפעול, ומי מזיז אותו? דניאל איש חמודות. זה נכון שהוא קבור בסמרקנד, וזה סתם שמוע. למה? יכול להיות שכן. כן, בנח, ליד הנחל. איזה נחל שהם לוקחים. יד הארוכה. אה? יד הארוכה. מה זה? המוסלמים שם שותים מהמים, אומרים שהם מתרפים. לא נותנים ליהודים להיכנס לשם. איפה זה? ממש, ישועות, הם רואים ישועות שם. אולי הם אומרים את זה כדי שיבואו תערות לשם, לך תדע. ההפך, הם לא מכניסים אותך. לא מכניסים. כן, גם אצל מרדכי ואסתר גם כן, הם מאוד מכבדים, שמים שומר שם שישמור. היה גם שם ניסים. אמא שלי מספרת שהיה גם שם היה ניסים. עד היום שם. שם הייתה ילדה שמתה, נפלה על סלע. שיחקו ילדים, ילדה נפלה ומתה, והם מלא, היה יום פארק כזה. שהיא מתה, אבא שלה עשה סיפור וזה, זה אתם היהודים ונהיה צרות, רצו שם להרוג את היהודים הפרסים.
אז נכנסו למרדכי והתפללו, התפללו, יצא כמו טווס מהקבר, והלך נגע בילדה, ילדה קמה. מאז גם הערבים וכולם שמה עושים את הקבר של מרדכי ואסתר, כאילו, ובאים לבקש, ו... אבל הפרסים הם לא ערבים, הם מוסלמים, אבל הם לא ערבים. מה הם? הם קיבלו על עצמם את האסלאם, אבל הם לא, הם ארים בכלל, הם והגרמנים זה אותו עם. כן, הם והגרמנים זה אותו... ארים. ארי זה אמונה. ארי זה השקפה. זה, פעם זה היה פרס, נכון? ארי זה... פרס. עכשיו קוראים להם איראן, העם האיראן, כי שם הגר של... ארי זה עם. גרמני. זה עם. מה זה? הם תחת גרמנים, הגזע גרמנים, האיראנים. כן. גם הטורקים, אתה יודע מה זה הטורקים? כתוב שבימות המשיח, ישמעאל יתערב עם עמלק. זה מה שיהיה. המלאק וזה יתרב. הגרמנים, הגמרא אומרת במגילה, זו גרמניה של אדום. גרמניה זה המלאק. הישמעאלים, הנה, תרבבו עם ה... לא, פשוט עם הישמעאלים. המוסלמים כבשו את פרס לפני 1300 שנה. כן. והפרסים שונאים את המוסלמים. כי כשהם כבשו אותם, הם עשו מה שדאעש עשו לנו, מה שעשו לנו בחמאס ככה, הם עשו, שחטו, אנסו, אז הם שונאים אותם, אבל הם בכל זאת... עד היום עושים את זה. בכל זאת הם קיבלו את הדת שלהם, כי אין ברירה, אבל הם שונאים את המוסלמים. שונאים. יש שם, יש. לא. היינו בהרצאה, הייתי בהרצאה של יוסי סיליאן הזה, אליהו סיליאן הזה, הוא הסביר את כל זה, אתם מביאים, הביאו אותו בעבודה. הוא הסביר ממש את כל זה. שם אימולוגיה, זה שאומר. הרוב איראן לא רוצים את הממשלה שנמצאת עכשיו שם. הרוב איראן שחיים שם, האזרחים, לא רוצים את הממשל הזה. עד שנת 70 הם היו... למה? זה ממשל מה? זה ממשל ישמעאלי? ממשל קיצוני מדי. זה מוסלמי, שיעי. מוסלמי, שיעי. אבל אלה שחיים שם, האיראנים עצמם, הם שונאים אותם. הם כל הזמן עושים הפגנות בגדם, כי הם לא מצליחים לעשות... כי הסלמו אותם בכוח לפני 1300 שנה, כשהם כבשו אותם. עד שנת 70 הם היו חילונים לגמרי שם, שנות ה-70. עד השעה, עד שהשעה נפל, עד שהגיע חומני. למה? לפני זה הם היו דתיים גם. לא, לא היה בהכלל. מי שרוצה שיאמין יאמין, מי שלא רוצה לא יאמין. אחרי שנת 70 הם הפכו אותה יותר לאסלאם קיצוני. קיצוני. אין אישה ששם מסתובבת בלי כיסוי ראש, כולה אסלאם. אסלאם, היה, היה. אמא שלי כל הזמן הייתה, כן, אבל יש שם את החבורות האלה. הם כל מיני זרמים באסלאם. כן. כן. הגמרא אומרת, 10 קבים של גבורה ירדו לעולם, 9 לקחו פרס. 10 קבים של עזות ירדו לעולם, 9 לקחו ישראל. עם ישראל עזים שבאומות. גיבורים שבאומות, זה הפרסים. גיבורים. גיבורים. פרסים. תשמע, פרס כבשה את העולם, גם היא הייתה מעצמה שכבשה את העולם. כן. עיראק, פרס, הם חלק מהשולטים הגדולים ששלטו בעולם. קוש, קוש זה פרס העולם? קוש זה אפריקה. אז למה זה מופיע במגיעת? לא, קוש, כי הוא שלט מהודו ועד קוש. לא, שלט מהודו ועד קוש. בכל העולם. הוא שלט. הודו פה, קוש פה, הוא שלט מהודו ועד קוש. פרס שלט? 127 נגיד. פרס באמצע. איזה שליטה הייתה להם. נבוכנצר התחיל עם השליטה הזו. שזה ימן. האמת, מי שהתחיל בהתחלה זה היה סנחריב. זה ימן, לא? לא. סנחריב הוא היה מלך אשור. אשור זו הייתה מדינה ליד בבל. סוריה? לא, זה היום, לא סוריה. אשור זה סוריה. זה ליד טורקיה כזה, ליד חרן, לא? זה לא בדיוק סוריה. זה לא אור כזדים? לא. ליד. באזור, זו הייתה מדינת אשור. בבל כבשה אותה, מלך אשור זה היה סנחריב. כשסנחריב בא לכבוש את ירושלים, היו איתו שתי הבנים שלו, ונבוכנצר הסופר שלו, ועוד סופר איתו. כשכל החיילים מתו בזמן ירושלים, כשהוא בא לכבוש את ירושלים, בא גבריאל ואמר שירה בליל הסדר והרג אותם, נשאר סנחריב, שתי הבנים שלו, נבוכנצר ועוד סופר. כשהם חזרו בדרך, העבודה זרה של סנחריב זה היה עץ מתיבת נוח. הוא היה עובד את העץ הזה. זה העץ 50 ממש שלקח מה?
אמן, זה העת שסנחריב היה מאמין בו. הוא לקח את זה, זה היה 50 אמה, הלוא מה הייתה הטבעה? הטבעה הייתה 150 אמה, 300 אמה אורכה, 50 אמה רוחבה. 50 אמה זה היה עת של הטבעת נוח, משם הוא לקח. ומאיפה בא לו העץ הזה? סנחריב היה עובד את העץ הזה, זה היה עבודה זרה שלו. כשהוא חזר מהמלחמה, רק הוא נשאר, חמישה אנשים נשארו. כשהוא חזר, עכשיו הוא לקח את כל הבחורים של העולם להילחם על ירושלים. הוא חשב שירושלים זה איזה מעצמה. בסוף הוא אמר, זה 3 מטר על 3 מטר. אמר, קרא לגנרל, אמר, אתה הבאת אותי מסוף העולם, אספתי את כל העולם בשביל העיר הקטנה הזאת, אם אתה משוגע? אמר, אני אגיד לחיילים לירוק לתוך ירושלים, מציף אותה. אמר לו הגנרל, תדע, היום זה ליל הסדר שלהם. אם אתה לא תוקף היום, אתה לא תוכל עליהם יותר. השם עושה להם ניסים בלילה הזה. אמר לו, אתה מדבר שטויות, מהפחד שלך אתה מדבר. אמר לחיילים, אני רוצה לראות. כל החיילים יושנים, מי שלא ירדם, אני הורג אותו. הוא אמר שמלילה לא נוכל. השם עשה את זה. הוא אמר על כולם לישון, בא גבריאל בלילה, אמר שירה, משירת המלאכים כולם מתו, יצא להם הנשמה מהתענוג. כולם מתו. והיה מי? חזקיה, המלך יהודה, נכנס בית המקדש, אמר ריבונו של עולם, אני לימדתי את כל ישראל תורה. ואתה אמרת, השם ילחם לכם ואתם תחרישון, אני הולך לישון, אתה תנצח לי את המלחמה. לא היה להם 200 חיילים שיודעים לרכוב על סוס עם גרזן, לצאת למלחמה. והיה שם בלגן גדול, הוא צר הרבה זמן, והיה שם איזה חכם גדול, שהיה דורש 13,000 איש היו בדרשות שלו, ו-12,000 איש היה אצל חזקיה מלך יהודה. והנביא אמר לחזקיה, לא להיכנע, השם יעשה לך נס גדול. ואותו חכם ההוא אמר, איך לא להיכנע? למה לא להיכנע? יש לנו מה? הוא לא ידע מהנבואה. הוא הלך ולאט לאט נכנע לנבוכדנצר ורצה לשכנע את העם שיבואו יכנעו לסנחריב, לסנחריב. הוא משך את העם, הזקנים אמרו לו, בסדר, נבוא איתך. הוא הלך לסנחריב ואמר, הנה, אני מביא את הזקנים שיכנעו לך. באו איתו עד השער, פתחו החיילים את השער, הוא יצא, סגרו את השער, שהשאירו אותו לבד שם בחוץ. אמר לו סנחריב, איפה כל העם שאמרת באו להיכנע? אמר, הם היו איתי, אמרו, מה, אתה צוחק עליי? הרג אותו. חזקיה אמר לעם ישראל, ללכת לבית המקדש, להקריב קורבן פסח, ואל תפחדו, תגידו את ההלל. הלוויים היו שרים את ההלל בזמן שמקריבים את הקורבן. וסנחריב שומע שירה. אמר, מה, הם שרים? צוחקים עליי? אמר לו, הם עכשיו זה ליל הסדר שלהם. הם אומרים שירה אל הבורא שלהם, הוא עושה להם ניסים בלילה הזה. בלילה הזה הוא קרא להם, בלילה הזה אברהם אבינו הקריב את יצחק, בלילה הזה אדם הראשון הקריב קורבן, בלילה הזה חנניה, מישאל ועזריה ניצלו מכבשן האש, בלילה הזה דניאל ניצל מכבשן האש, בלילה הזה קרא להם כל הניסים, תיזהר. הוא אמר, אני לא יכול עליהם, לכו לישון, אני רוצה לראות מה יקרה הלילה. בבוקר קמנו, כולם מתים. מיליארדים מתים. 185,000 ראשי גייסות. כל גייס, כמה יש בו? וואו. 200 איש, בוא נגיד. נצמצם. 185,000 כפול 200. נעשה חישוב. נו, נו, ברוך הבא. 185,000. 36 מיליון. כפול 200? 36 מיליון. 36, 37 מיליון. ואם נגיד גיא זה 200, גיא זה הרבה יותר 200. וואו. הגמרא אומרת, הם עברו בתוך נחל שבאו לירושלים, באו מזה. עברו בתוך נחל שהם סיימו לעבור, התייבש הנחל. מרוב כל אחד מוציא קצת מים, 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 התייבש הנחל. כמה? 37 מיליון איש. רק מ-200 גייס. שהם, כולם מתו. 7 שנים לקח לקבור אותם. וואו. 7 שנים לקח רק לקבור את המתים. מי קבר אותם? סנחריב גם מת לו? לא, הוא נשאר, שתי הבנים שלו, נבוכדנצר, הוא היה הסופר שלו, ועוד אחד. בדרך חזרה, הוא נדר נדר לעבודה זרה שלו, לקרש הזה, שאם הוא יחזור בשלום ולא יהרגו אותו כל האימהות והאבות של החיילים, הוא יקריב את הבן הבכור שלו, קורבן, לעבודה זרה שלו. עכשיו, מי שומע אותו?
הבן הבכור שומע אותו, אמר, תקריב אותי, שחט אותו בדרך. הרג אותו בדרך, מי נמצא שם? נבוכנצר, ההזדמנות, הרג את הילדים שלו, וחזר, אמר, הם מתו, שלט על כל מה, על כל העולם, במקום סנחריב. כזה היה, כזה גובה היה נבוכנצר. למה קראו לו נבוכדנצר? כמו קד, גובה של קד. היה נמוך, היה מסתכל בראי, שלט על כל העולם, היה מסתכל בראי והיה עצוב. איך הוא שלט אם כבר? מי היה מסתכל עליו? של כל העולם. חיילים מכל העולם. כאילו ארצות הברית יוצאת למלחמת העולם השנייה, ניצחה, כמה הלכו להם? מיליונים, אבל היה עוד נשאר. וכל אלה באו נגד ישראל? כן, כי הוא שמע, הוא כבש את כל העולם, אמרו לו, לא כבשת רק את ירושלים. הוא עכשיו חשב, מה זה ירושלים אם לא כבשתי? חשב בטח זה רוסיה. הלך הביא 37 מיליון איש. הגיע, אמר להם, תרימו אותי מעל החומות. אתם יודעים מה זה ירושלים של פעם? החומות רק. מה זה החומות? שלוש דקות אתה עושה מההתחלה לסוף. מה זה העיר העתיקה? כלום. אמר, מה? עד פה הבאתם אותי והבאתי את כל העולם? את כל העולם הוא יגלה שם? 37 מיליון חיילים. בטבח. בטבח. כן, איזה חיילים עוברים בנהר מתייבש נהר שאתה עובר? תעבור בירקון, כמה אנשים יעברו בירקון עד שיתייבש הירקון? עוברים ועוברים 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 37 מיליון. היה מקום פה, היה מקום. מסביב לירושלים, כן. וואו. ככה עברו, איך הגענו, למה סיפרנו על זה? שנבוכנצר הוא זכה ככה מה לשלוט על כל העולם כולו. ומי היה, מי היה היועץ הראשי שלו שאומר לו מה לעשות כל פעולה? דניאל. מה הוא עשה? סנחריב היה חכם. כבש את כל העולם, לקח את כל העולם, הגלה אותה. לקח את רוסיה, שם אותה בסוריה. סוריה, שם אותה ברוסיה. צרפת, שם אותה בבלגיה. בלגיה, שם אותה באמריקה. אמריקה, שם אותה בצרפת. לקח את יוון, שם אותה בלבל את כל העולם, שעד שהם יתרגלו הוא כבר ימות. יעבור 30, 40, 50 שנה עד שיתרגלו כל אחד, לא יוכלו למרוד בו הרבה זמן. עד שיתרגלו למקום, יבנו ממשלה, יעשו זה, יבנו צבא, עבר 50 שנה, 70 שנה. ככה הוא עשה. ממי הוא למד את זה? מיוסף. יוסף שאבא שלו בא למצרים, הוא ידע שעכשיו אבא שלו ירגיש גר. וכולם פה התושבים. מה עשה יוסף? פיזר את כל מצרים. לקח את אלכסנדריה, שם אותה פה. היא שם באלכסנדריה. בלבל אותם, שעכשיו אבא שלו בא, כולם מרגישים גרים, לא רק אבא שלו. כן? היה חכם. סנחריב למד מיוסף. עכשיו שהוא, סנחריב, מת, נבוכנצר כבר שולט על הכל. מה עשה אבל סנחריב? שהוא כבש את העולם, הלך לקח ילדים מהמלכים, את הילדים של המלכים שנולדו קטנים, אלה בדרך כלל חכמים וזה, נתן להם את אנשי ההוראה הכי חכמים שבעולם. נתן להם את האוכל הכי בריא, גידל אותם, לימד אותם את כל המקצועות כדי שהם יהיו הסריסים שלו. הם יהיו היועצים וכו', ואת כולם הוא סירס אותם. למה קראו להם סריסים? שסירס אותם. שלא התעסקו במלכות. הוריד להם את הברית קודש, גרם שלא יהיה להם אפשרות להיות עם אישה. למה? אתה נמצא בתוך מה? הארמון, יש מלא נשים וכו', אתה תהיה עסוק עם נשים במקום בזה, סירס אותם. גם חנניה, מישאל ועזריה היו מסורסים. לא רק זה, גם דניאלו. הרב, גם שלא יוכלו להביא צאצאים, שישלטו תחתיהם, כאילו. יפה. כאילו אין לו המשך. נכון. ולמה באמת השם עשה את זה לחנניה, מישאל ועזריה? הם היו מזרעו של חזקיה מלך יהודה. חזקיה מלך יהודה היה חולה ונגזר עליו למות. שישעיה בא ואמר לו, אתה מת, אין לך לא עולם הזה, לא עולם הבא, כי לא עסקת בפריה ורגיעה. הוא אומר שהוא ראה שיצאו לו הרשעים. נכון. שהוא עשה תשובה ולקח את הבת של ישעיה הנביא והתחתן איתה, שהוא נהיה בריא ורעולם עשה לו נס. 22 שעות היה יום, שעתיים היה לילה. סנחריב התפלא. מה זה? למה 20? למה לא נהיה לילה? אמרו לו, זה הקדוש ברוך הוא עושה נס לחזקיה מלך יהודה עכשיו. האלוקים של היהודים עושה למה?
למלך שלהם נס. הוא שמע ככה, כתב לו מכתב, נבוכנצר תיקן את המכתב, עשה כבוד להשם, בגלל זה הוא זכה לשלוט 2.5 דורות, שהוא כתב מכתב למלך חזקיה, הוא כתב ככה, הוא קרא לנבוכנצר הסופר שלו, הוא לא היה בארמון, אז הוא קרא לסגן שלו, אמר לו תכתוב מכתב, לכבוד מלך ישראל, לכבוד אלוהי ישראל ולכבוד ירושלים, ותכתוב אני רוצה לבוא לבקר אותך. כשבא נבוכנצר כבר השליחים יצאו, נבוכנצר שאל איך כתבתם? אמרו לכבוד מלך ישראל, לכבוד אלוהי ישראל ולכבוד ירושלים. אמר מה, הקדמתם את מלך ישראל האלוקים שלו? רץ אחרי השליח להביא אותו לתקן, לשים את בורא עולם ראשון. כבוד להשם. עשה צעד אחד, שתיים וחצי, בא גבריאל נתן לו סתירה, הפיל אותו. אומרת הגמרא, אם הוא היה עושה עוד צעד אחד, על כל צעד הוא זכה דור שלם לשלוט על מי? על כל העולם. הוא מלאך, בלשצר הבן שלו מלאך, וחצי ושתי. אם חז ושלום, חז ושלום, היה עושה עוד צעד, היה מולך על כל העולם, כל הדורות. בא המלאך נתן לו סתירה, עצר אותו. בינתיים, חזקיה עברי, וסנחריב אמר, אני אלך לבקר את מי? את מלך יהודה, שהשם עשה לו נס כזה. מרוב שחזקיה התלהב שסנחריב, מלך העולם, בא לבקר אותו, מה עשה לו? מרוב התלהבות, הכניס אותו לבית המקדש, פתח את קודשי הקודשים, הראה לו את ארון הקודש ואת הכרובים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מראה לגוי התמה הזה מקום סתרים שביני לבין מה בניי? חייך שבניך ילכו במקום סתרים. מקום מוסתר, הבנים שלך ילכו. מי זה? חנניה, מישאל ועזריה. ומבני הסריסים, חנניה, מישאל ועזריה. למה נקראו סריסים? שסירסם נבוכנצר. ולמה? בגלל שהראה חזקיה מלך יהודה לסנחריב, הראה לו את בית הסתרים, בית קודשי הקודשים, מרוב שהתלהב. והמדרש קורא לחזקיה שם השם מאוד מבזה על זה שהוא התלהב מסנחריב. בגלל שהוא התלהב מסנחריב, המדרש קורא לו, מה הוא קורא לו? חזקיה מלך יהודה. היה צריך להיות מלך המשיח, וסנחריב היה צריך להיות גוג ומגוג. קרון מלא מי רגלן, מלא פיפי. למה? כתוב. כן. אתה מתלהב ממה? מגוי. מהגוי הזה? מבינלאדן? איך קוראים לו? נשיא ארצות הברית? ביידן. מביידן אתה מתלהב? מה יש לביידן? יש עכשיו 9 אנשים, ביידן פה לא מצטרף למניין. יהודי בן 13, יהודי מנקה רחובות, מצטרף למניין, שכינה באה בגללו, ביידן הזה מולך על כל העולם, לא מצטרף למניין. סך הכל הוא בובה על חוט, נראה לך. אתה מתלהב ממנו, מראה לו את בית קודשי הקודשים, לא טוב. לא טוב. פעם אחת רבי שכתב את המשניות, זה מפריע. פעם רבי, זה שכתב את המשניות, רבינו הקדוש. רבי יהודה הנשיא. רבי חייא היה תלמידו הגדול. פעם רבי חייא לקח את הבן של רבי לשוק, והוא לא היה מורגל להיות בחוץ. רבי היה כמו מלך, שהוא לקח אותו, הוא ראה שומר רומאי כזה, הר אדם, שרירים, הרומאים היו. אז הוא ראה מה, את הבן של רבי מתלהב מהשרירים, מהגודל. אז אמר לו רבי חייא, אל תתלהב מזה, זה זבוב יותר טוב ממנו. כשהם חזרו הביתה, הבן של רבי הלך לאבא שלו, אמר לו, אבא, מה, אני ראיתי את הרומאי, כזה גדול, כזה ענק, עם שירים, רבי חייא אומר שאפילו זבוב יותר טוב ממנו. רבי אמר, מה? ככה אמר לך רבי חייא? אמר לו, תגיד לו שאני לא סולח לו לעולם. אמר לו, למה אבא? הוא אמר, הוא השווה אותו לזבוב? זבוב? הוא אפילו זבוב לא שווה, הוא אפס, איך הוא ישבע אותו לזבוב? כאילו, הוא קלקל אותך, קלקל אותך שאמר לך דומה לזבוב. כאילו רבי רצה לחזק עוד יותר את דברי רבי חייא, לתת לילד, ממה אתה מתלהב לשם? שרירים? שרירים? זה עוד מעט באדמה, תולעים אוכלים אותו. אתה מתלהב משרירים, עולם הזה נגמר, בסוף הולכים.
עולם הבא, בלי עולם הבא לא שווה כלום, לא תעשה את מה, את החשוב עיקר. הגוף הוא חשוב, אבל הוא לא העיקר, אל תתלהב ממנו. אוי ואבוי להתלהב מגוף ותהיה ספורטאי ואין לך כלום. כן? זהירות. תיקח את מסי, תיקח את איך קוראים לו השני? רונלדו. רונלדו, תשים אותם בחוץ, בלי כדור, קח להם את הכדור, אין כדורגל בעולם, מה הם? שתי ליצנים. שום דבר. זהו? קח אותם לעולם הבא. קח אותם לעולם הבא. מה יש להם שם? סיפרתי לכם, אני פעם הלכתי אחד התלמידים שלי וייסו אותו, אז רצו לעצור אותו בגלל שהוא השתמט כמה זמן. אז ביקשו שאני אבוא בתור עד אופי, לדבר, לספר עליו. אז זה היה בבית הירוק ביפו. ישבנו שם, אתה יושב בחוץ, בכביש, אתה יושב בתחנת אוטובוס, מחכה, וזה קרוון. קרוון גדול. נכנסנו, אנחנו יושבים, מחכים לשופט. זה רב סרן. נכנסנו, מה היה על הקיר שמאחורי השופט? קריקטורה. יש שם קריקטורה, ים. באמצע הים יש צוק מרובע, מלבן. למעלה בצוק, מה יש? משקולות, משהו, לא? לא, מגרש כדורגל. שתי שערים, מגרש, 11 שחקנים, 11 שחקנים, שופט, והכדור נפל להם למטה. מרים כאילו אחד ככה מסתכל, כאילו אין למעלה כלום בצוק. רק מגרש, אבל אין כדור, נפל הכדור. זה בום, נתן לי בום. כאילו, תראה, עכשיו, רונלדו עולה לעולם הבא, אין כדור. מה אתה עושה שם? אין כדור. שם יש רק תורה, מה אתה עושה שם? זה הזכיר לי את העולם הבא. עולם הבא זה מי שפה מתלהב, עולה, אין שם אנשים. אין כסף שם, אין אוכל. מה אתה עושה שם, נשמה? אין אוכל שם, אין נשים. אין כסף, אין כדורגל, אין כלום, מה תעשה? חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה, זה התורה. חיבה יתרה נודעת להם שניתן להם כלי חמדה. למה? כי גוי ויהודי יש להם עולם הבא. אבל הגוי אין מה לעשות בעולם הבא, כי אין לו תורה, הוא לא למד תורה. חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה, זו התורה. נחזור אלינו. חשברוש, למה ניצל מאותה סעודה? אחד בגלל שהתבייש, היא ביישה אותו אז היא מתה. שתיים, שהאכיל אנשים. אדם שמאכיל אנשים, תראה, אנחנו בחולון, היה תקופה שאני הלכתי לנסות לסגור את הפיצוציות, פותחים בשבת. יש בדובוס ואלה כמה שנשארים בשבת פתוחים. הייתי מדבר איתה, אומר, שמע אדוני, רוב הפרנסה שלי זה שבת. אמרתי לו, אבל אני שמע, מה עם חילול שבת, חילול השם שאתה עושה? אומר, שמע, אני סוגר, הוא פתוח, מה הוא ייקח לי את כל הקליינטים? אמרתי, אני אדבר גם איתו, אם הוא יסגור, אני סוגר. עכשיו הם משחקים, אם הוא יסגור, אני אסגור. הם לא רוצים לסגור. אתה רואה שמשמיים לא נותנים לך לסגור. פלאתי, למה, השם, למה אתה עוצר אותי? הבנתי. זה כאילו שפתאום תהיה מצויה לרבים, פתאום מישהו נתקע בלי משהו, בלי זה, השם עושה שהם יהיו פתוחים כאילו שפיתות תהיה מצויה לרבים, כן? זה לא הסיבה, אבל אתה מרגיש שבעולם לא רוצה לסגור את זה. אם כן, תעזור לי בעולם. שיהיה ניסיון. שיהיה ניסיון. וגם פיתה מצויה, כן? הם פתוחים, שבת, מישהו נתקע, זה הרוסים קונים מהם העיקר וכו', ופתאום אדם נתקע השלום עם זה, עם זה, זה, פתוח. גם הבנתי שביום שבת יש בית מרקחת אחד פתוח, נכון? יש תורנות, כן, תורנות כל הזמן. כן, בית מרקחת תורן. כל יום, כל יום עד 11 יש בית מרקחת, גם שבת? כן, גם עד 11? כן. כן, חייב שיהיה פתוח בבני ברק, ברמת אלחנן אצל הרב זילברשטיין. שעה פתוח המכולת בלילה. בעל המכולת בא, פותח, יושב עם כיסא ליד הזה, מישהי נתקעה בלי מטרנה, בלי מוצץ וזה, זה נאבד לה, הם באים, לוקחים, יוצאים. הוא רק רואה אותה, לא מחשב כלום, שעה, 8-9 בערב, סוגר. מתי? באיזה? יום שבת. הוא פותח את החנות. פיקוח נפש. יושבים, לא עושים חשבון, לא שום דבר. הוא פותח, הוא לוקח, הוא הולך. מי שלא שומר שבת, מה הוא מגיע? מה? איך? מי שלא שומר שבת. הוא לא יודע, הוא לא יודע שפתוח. הוא משאיר אור קטן בפנים, הוא יושב בפתח, לא פותח את כל הדלת. העירייה מרשה לו. כן, זה הרבנות נתנה לו. כי זה דוח.
זה בני ברק. בני ברק הם תקנו את זה. ברמת אלחנן, זה הרב זילברשטיין, הוא הנהיג אצלו, שיהיה פתוח, מי שרוצה הולך לוקח, עושים חשבון אחרי זה. לא, מה אם מוקצה, מה זה לא מוקצה, לא? אוכל שעומד, אוכל שעומד, מה? למחירה, האמת, ביום טוב זה מוקצה. פירות העומדים לסחורה, מותרים בשבת ואסורים ביום טוב. חכמים גזרו על פירות שעומדים לסחורה שהם מוקצה ביום טוב, בשבת הקלו. למה? כיוון שיום טוב קל בעיני אנשים. אנשים רואים שמלך את אוכל נפש מותר, חכמים גזרו על מוקצה, החמירו בשתי דברים במוקצה יותר משבת. מה? כל מה שראוי למאכל בהמה בשבת מותר, יום טוב אסור. עצמות ביום שבת הם לא מוקצה. ראוי לכלבים, ביום טוב אסור. פירות העומדים לסחורה, ביום שבת מותר, יום טוב אסור. החמירו ביום טוב יותר כדי שאנשים, וואי, בוא נע, תראה מה זה יום טוב, מוקצה יותר חמור משבת. עשו שתי דברים כדי שמה? יחזור להם מורה יום טוב. שיעור הזה רציתי לעבוד איתכם על עוד נושא. יש יסוד גדול שהרב קוק, הרב דוב קוק, הרב דוב קוק הצדיק, הוא נותן, יש לו ספר על התפילה. הסברים על התפילה נפלאים. אחד מההסברים שלו, היום זה שיעור, אתם זוכרים שלמדנו על, יש שיעור שהוא פרטני, יש שיעור שהוא כלל, גם השיעור הזה הוא כלל, הוא כלל בעבודת השם. יש הלכה, הלכה אומרת, מה עדיף, שאדם מתפלל במניין, אדם מגיע בשחרית, הוא עכשיו רואה את הציבור בקריאת שמע, הוא עוד לא התחיל בכלל, ברור שאמר, לא כלום. מה יעשה? ייכנס איתם לתפילת 18 וירוויח תפילה בציבור, או לא, תתחיל, ברור שאמר, השתבח, יוצר אור, אהבת עולם, שמע ישראל, גאל ישראל, ותסמוך גאולה לתפילה. מה עדיף, תפילה בציבור, בלי לסמוך גאולה לתפילה, או תסמוך גאולה לתפילה, וכבר תפסיד תפילה לציבור. מה המעלה יותר גדולה, תפילה בציבור, או לסמוך גאולה לתפילה? מה הדין אברהם? תפילה בציבור. מה אומר? לסמוך. מה אומר? בציבור. תפילה בציבור. מה הכוונה לסמוך? אני רוצה ברוך אתה השם, להגיד את גאל ישראל ולהיכנס לתפילה. אתה סומך, ברוך אתה השם, גאל ישראל, השם שפתי נפתח. אם לא תתחיל ביוצר אור, אהבת עולם, שמע ישראל, גאל ישראל, אתה חייב להתחיל מיוצר אור כדי לסמוך גאולה לתפילה. אז אתה סומך, ובינתיים הפסדת תפילה עם הציבור, הם סיימו. האם זה עדיף שאני אתחיל מההתחלה ויסמוך גאולה לתפילה, ויתפלל יחיד, או לא, תיכנס איתם ל-18, אחרי זה תתחיל יוצר אור אהבת רב, אבל כבר לא סמכת לתפילה, כי התפללת כבר. האם סמיכות גאולה לתפילה היא יותר חשובה מתפילה בציבור או תפילה בציבור? אדם שמגיע להתפלל בזמן, אז הוא גם סומך גאולה לתפילה, וגם מתפלל בציבור. כן? ההלכה היא שבבוקר, בגלל שגאולת מצרים הייתה בבוקר, היא העיקר הגאולה, היה גאולה כבר בלילה, אבל עיקר הגאולה אומר בברכות, זה דווקא ביום. אז תפילה בציבור שווה מיליון, סמיכות גאולה לתפילה שווה 2 מיליון. לסמוך גאולה לתפילה יותר חשוב מתפילה בציבור. אדם שבא להתפלל מוקדם, אז הוא מרוויח סמיכות גאולה לתפילה 2 מיליון, וגם תפילה בציבור 3 מיליון יש לו. אבל אתה שהגעת מאוחר, מה עדיף? קח את 2 מיליון. סמוך גאולה לתפילה, מה עם תפילה בציבור? הפסדת, אתה לא יכול את 2, לא באת בזמן. לסמוך גאולה לתפילה עדיף מתפילה בציבור בבוקר. אבל ערבית, באת עכשיו בערבית. באת בערבית. אתה רואה אותם כבר מתחילים 18, השכיבנו. אני אתחיל מעריב ערבים, אהבת עולם, שמע ישראל, גאל ישראל, השכיבנו וייכנס, יסמוך גאולה לתפילה, או תפילה בציבור. פה, תפילה בציבור שווה מיליון, סמיכות גאולה לתפילה שווה 0.5 מיליון בלילה. אז עדיף שמעתי כך, תפילה בציבור. למה? כי עיקר הגאולה הייתה בבוקר, לא בערב. למה סמיכות גאולה לתפילה היא כזו חשובה יותר מתפילה בציבור? למה? אז שימו לב. רבותיי, יש את גלות מצרים. מה זה גלות מצרים? תראו איזה יסוד גדול, אומר הרב קוק, לא יאומן כי סופר. אני לא ידעתי, עד שבוע שעבר, לא ידעתי את
החילוק היפה הזה שאומר הרב. יסוד גדול, מה הכוונה? תראו איזה דבר. אז אתם תבינו, למה יש דבר שאני לא מתפלל עליו? למה יש דבר שאני כן מתפלל? למה על זה אני לא מתפלל? למה על זה אני מתפלל? זה היסוד. אומר הרב, שעם ישראל היו בגלות מצרים, מה זה גלות מצרים? ידוע שראש גויים מצרים. הגויים, הראש שלהם זה מצרים. עם ישראל זה הרוח של העולם. אומות העולם זה הגוף. אנחנו הנשמה והם הגוף. עם ישראל משדר מוסר, תורה, מצוות, אמונה, ביטחון, זה הנשמה של העולם. הגויים זה הגוף, הם מייצרים מה? מרצדס, מכונת כביסה, קורקינט, הם עושים לך את כל הכלים, הם הגוף ואנחנו הנשמה. חומר ורוחני. יפה. אנחנו הרוח והם החומר. אנחנו הנשמה והם הגוף. שימו לב מה אומר הרב. שעם ישראל ירדו למצרים, מה הבעיה להיות בגלות מצרים? מה הבעיה? טוב, אתה בגלות, מה הבעיה להיות בגלות? כשאתה בגלות, אז מצרים הם קובעים איך לחשוב. הם הקובעים לך איך לחשוב. הם הגוף. ואז נוצרה הבעיה. מה הבעיה? תראו מה זה. כשאדם, הגוף אצלו, הוא הקובע, אדם החליק על פחיל. עכשיו הגוף הוא החושב. גוף לא יודע לתרגם בורא עולם, עונש, שכר, בורא עולם, עולם הבא, הוא לא יודע לתרגם. למה החלקת? כי היה פה פחית, לא שמת לב, החלקת. בורא עולם נמצא פה, בכל ההסבר הזה, בורא עולם נמצא פה, הגוף לא יודע להגיד, בורא עולם, זה הפחית, אתה עברת, לא שמת לב, החלקת. בית חולים, רופא יעזור. אז בורא עולם לא עשה פה כלום, אז אין מה להתפלל גם. אין מה להתפלל להשם, כי לא השם עשה את זה. שהאדם נמצא בגלות מצרים, גלות של הגוף, מי מתרגם את כל מה שקורה? והגוף לא יודע לתרגם אלוקים. אז כיוון שהוא לא יודע לתרגם אלוקים, הוא לא יבקש מאלוקים כלום. אם אתה כרגע בגלות מצרים, כל מה שתפרש, זה תפרש על פי הגוף. ואז מה יקרה? למה פיתרו אותי מהעבודה? כי היה מלחמה ואין כבר עבודה כרגע, אז אני הכי חדש פה, אז פיתרו אותי. זה לא השם פיתר אותך, זה לא בגלל אווירה, לא בגלל השם, לא כלום, אז אין מה להתפלל. לכן, אדם שנכנס לתפילה, אם הוא לא סומך גאולה לתפילה, הוא לא מכניס את... עוד מעט תראו מה זה גאולה לתפילה. גאולה לתפילה זה שאתה מבין שהכל זה בעולם. הוא הכניס אותך למצרים, הוא מוציא אותך ממצרים, הוא יכול לעזור לך בהכל, הכל זה הוא. יציאת מצרים, הכוונה לצאת מהגוף, שלא הגוף מתרגם כלום. לא הוא קובע למה זה קרה. שאם הגוף קובע, הוא לא יכניס את בורא עולם לתמונה, אתה לא תתפלל על זה. לכן אתם תראו אנשים שנלקחו השבועים, זאת מקריית גד שנחטפה, הם לא היו בגלות מצרים. תרגמו, זה השם. השם? אז בואו נתפלל אליו. התחילו תפילות, שמו, עשו הפרשות חלה, תרמו ספר תורה, הכניסו ספר תורה. ביום שהכניסו, למחרת בבוקר, הערבי הנבל הזה היה איתה, היא הייתה בתולה. אז אצלהם, אם אתה הולך עם בתולה, היא חייבת להיות אשתך. אז הוא אמר, את בתולה, את אשתי. נתן לה חדר בבית שלו ונתן לה את הטלפון. שתרצי אותי, תתקשרי אליי. היא ישר התקשרה לצבא, עשתה איכון, באו מהר לקחו אותה. אלף בקריית גת, הם לא היו בגלות מצרים. איך שנחטפו, זה בורא עולם עשה. פנו לבורא עולם, בום, הבחורה נמצא. היא שחזרה, רצתה להתאבד שש פעמים, נסכנה. על העונש שאנס אותה נבל. כן. עכשיו אומרים שכל הנשים שם מעוברות. היה דיון, הם לחכות עד שהם ילדו שם, ישירו שם ויבוא. כפרת עוונו. לא מפסיקים. אבל הילד הוספי יותר דיבר. כן, אבל זה רק עוד... זה עד שמחבר. זה הרס. וגם בושה לעם ישראל, הרשעים האלה עשו לבייש, לבייש את עם ישראל. עכשיו, האימהות של הבנות בהתחלה לא הגיעו שזה משהו, הם לא קלטו, אחרי זה לאט לאט אמרו להם צהל. מאז הם רוצים את הבנות חזרה, הם מתארים מה עושים להם שם, גם לגברים שלא נדע. כן. אחד החיילים מביישים אותם. בקיצור, קריית גת מה עשו?
הגוף של העצמה או הנשמה? הנשמה, הם לא היו בגלות מצרים. אז הנשמה תיאר זה בורא עולם. בורא עולם, בוא נרצה אותו. ריצו אותו, בום, למחרת מה הילדה נמצאת. אלה, שאר ההורים, השמאלנים לקחו אותה. כן. זה ביבי גרם, זה הצבא גרמו. זה מה שגוף יודע לתרגם, מה הוא מתרגם? ביבי, הצבא, מחדל. אז במה עסוקים כל ההורים שמה? לתקן את המחדל, ביבי אתה עשית, אתה לך תביא אותם. הצבא אתם עשיתם, לכו תביאו. אין סייעתא דשמיא. כמה מנסים, נכנסים, עד שבאמת כבר יוצאים שלוש מה? חטופים, החיילים שלנו יורים בהם. למה לא הולך? למה לא הולך? אין סייעתא דשמיא, כי הגוף פונה למי? לגוף. הגוף פונה לביבי, פונה לצבא, והכל זה בורא עולם, זה בורא עולם חטף אותם, זה לא הם. ההורים שם הכניסו אותם לאן? גלות מצרים. ואז הם לא פונים לבורא עולם. תראו, איזה יום היום? ראשון. יום חמישי הקרוב בעזרת השם, ההורים השפיעו על ההורים ללכת לכותל להתפלל להשם. יום חמישי יש שם תפילה להשם. אם הם יתפללו ויחנו, אנחנו היום יום ראשון, נפגש יום ראשון הבא. אתם תראו מה יקרה לחטופים. אם הם יחנו שם, כמו קריית גת, תראו, אנחנו נהיה פה יום ראשון הבא, אתם תראו מה יקרה. עד עכשיו הם ניסו, למה זה הגוף ניסה? הגוף ניסה. פנו לצבא, פנו מה? ביבי, הכניס אותם, ביבי תוציא אותם. צבא עשה, צבא יביא. מסכן אייזנקוט הזה, כל מה, סיירת מטכ"ל הכי טובים משם הלכו. מגלן הכי טובים הלכו. צנחנים הכי טובים הלכו. גולני הכי טובים הלכו. גבעתי הכי טובים, כולם הלכו. המפקדים שלהם, אחי, אלה ששלחו אותם ראשונים, זה היו הפייטרים. היו בטוחים, נכנסים, מביאים אותם תוך שנייה. הלכנו לאוגנדה, הבאנו את כולם. לא נביא את אלה פה? וצהל סופג, וסופג, וסופג, כל יום סופג, ועוד סופג, והרמטכ"ל יושב בוכה על הבן שלו, ועל האחיין שלו. ולא הולך. אז איך הבחורה יחזירו אותה? מי יחזיר אותה? לא צהל, לא כלום. מי יחזיר אותה? תפילות. התפללו עליה, מחר חזרה. אתם פה מנסים. למה? כי אתם במצרים, אתם בגוף. הגוף מתרגם ביבי, צבא, אייזנקוט. לא הולך כלום. זה גלות מה מצרים? גלות מצרים, הגוף. לכן אדם צריך לסמוך גאולה לתפילה. מה זה? אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים נורא ואדיר ומתוקן מקובל וטוב ויפה הדבר הזה. איזה? קריאת שמה שקראנו? הדבר הזה עלינו ועל בנינו ועל דורותינו ועל כל דורות זרע ישראל עבדיך. אמת, ממצרים גאלתנו, בית עבדים פדיתנו, עזרת אבותינו אתם ומעולם, מגן ומושיע למיניהם אחרים בכל דור ודור, גרום עולם מושביך, משפט ירד זקתך עד אפסי ארץ. אמת, אשרי איש שישמע למצוותיך ותורתך דברך יעשה בו. אמת, שאתה הוא אדון לעמך ומלך גיבור לריב ריבם, לאבות ובנים. אמת, שאתה הוא ראשון ואתה הוא אחרון, ובלעדיך אין אלוהים. אמת, ממצרים גאלתנו, בית עבדים פדיתנו, כל בכורי מרקת, בכורי ישראל גאלת, וים סוף להם בגעת, וזדים טיבעת, וידידים עברו ים, ויחסו מים צריהם, אחד מהם לא נותר. על זאת, שיבחו אהובים ורוממו לאל, ונתנו ידידים, סמירות, שירות, משבחות, ברכות והודעות, למלך אל חי וקיים, רם ונישא, גדול ונורא, משפיל גאים עדי ארץ, מגביה השפלים עד מרום, מוציא אסירים, פודה, מוציא אסירים, עודי ענבים, עוזר דנים, העונה לעמו ישראל בעת שווה עם אליו, תהילות לאל עליון גואלם, ברוך הוא ומבורך. משה ובני ישראל, לך ענו שירה בשמחה רבה, ואמו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, שירה חדשה, שיבחו גאולים, שמחה גדולה שפתיהם, יחד, כולם, הודו והמליכו ואמרו אדוני, ימלוך לעולם ועד, ונאמר, גואלנו, אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אתה השם, גאל ישראל, השם, שפתיי תפתח, פי יגיד תהילתי, עכשיו יאללה. כנס עכשיו להתפלל, אחרי שאתה מבין שמה זה הכל השם. לסמוך גאולה לתפילה. תפילה בציבור, למה היא שווה מיליון שקל? תפילה בציבור זה עזרה. כשאתה עושה דבר לבד, אתה הולך ללונה פארק לבד, אתה הולך לפארק לבד. יום העצמאות, כל עם ישראל, איזה שמחה זה מכניס. אתה לא יכול לבד. אתה חייב כולם. תפילה בציבור מחזקת בדבר שאתה רוצה משהו עם... עכשיו, אם תבוא עם הגוף ותגיד זה ביבי, מה הציבור יחזקו אותך? זה ביבי! זה ביבי!
הציבור יחזקו לך את הביבי. ציבור רק מחזק מה שאתה חושב. מה אתה חושב? אנחנו הציבור נעזור לך. מה אתה חושב? גוף? נעזור לך עם גוף. אתה חושב נשמה, בורא עולם? נעזור לך עם בורא עולם. לכן, אם אתה לא סומך גאולה לתפילה, אתה לא מבין שזה השם, אתה בגוף, אז מה אתה רוצה? תפילה בציבור, יחזקו אותך שזה הגוף? לכן עדיף לסמוך גאולה לתפילה, שתבין שזה בורא עולם, פלל יחיד גם. עדיף, כי אתה מבין שזה הבורא, אתה תפנה אליו. אדם קשה לו עם חתונה, זה קשה לו עם פרנסה, ההוא קשה לו עם הילד, זה קשה לו עם זה. למה קשה לך? כי מה? כי החבר שלו מפריע לו? כי הבית ספר לא טוב? אתה מדבר גוף. אז אתה לא תתפלל על זה. זה בורא עולם. תפלל לבורא עולם שישנה את הבית ספר, יעזור עם החברים. עכשיו תיכנס להתפלל. אחרי סמיכות גאולה לתפילה. כשאדם סומך גאולה לתפילה, עכשיו מה אתה מדבר עם השם? מחר החטופה אצלך בבית, איך יכול להיות מחר? מה פתאום? איך יביאו אותה מחר? מחר היא באה, ורק אחרי 160, כמה זמן עבר כבר? 160, חמישה חודשים. כמה עבר? עד 170 יום. 170 יום, עוד לא הביאו. והיא באה! תראה שאתה פונה להשם איזה מהר, שאתה פונה לגוף כמה זמן. תראה, פונה לגוף, לא הולך, לא הולך, לא הולך. כבר עשו את כל עזה. אין עזה בכלל. אין עזה, אין ערבים בעולם, אין כלום, ואלה עוד לא באו. כשאתה הולך עם גוף, אתה לא תקבל גרוש. כשאתה הולך עם גורם, מחר הבחורה פה, בום, אצלך. איך יכול להיות? עזה נמחקה ולא באו השבועים, וזאת עזה הייתה בנויה והיא נמצאת פה. כשפונים להשם, בום, עזרת אבותינו, אתה ומעולם, מגן ומושיע עליהם, כל דור ודור. כל דור ודור, ברום אולם מושביך, אבל משפטיך ותקדך עד עשי ארץ. אמת, אשרי איש שישמע למצוותיך. שמע לי, תפנה אליי. איך עושים את זה? תסמוך גאולה לתפילה. גאולה לתפילה. ותבקש מהשם, אבל אני לא קרוב להשם. מה ראשי תיבות של השם שפתי תפתח? א', ש', ת', ו'. השם, שפתי, תפתח ופי, אשתו. למה ראשי תיבות זה אשתו? שתרגיש שאתה כמו אישה של השם. אישה יכולה לפנות לבעלה, בעלי יכפר עליך, תעזוב את הילד, עזוב אותו, מסכן הוא ככה וככה, אני אדפל בו, אני אדבר. אפשר? כשאתה מתחיל תפילה, תרגיש שאתה כמו אישה של מי שבורא עולם. כמו אישה פונה אליך, אתה נותן לה אפשרות לבקש וכו', זה אשתך, אתה תרגיש כמו אשתו של מה? של בורא עולם. אשתו, אשתו, השם, שפתי, תפתח ופי, אשתו. תרגיש אישה ותתחיל להתפלל. מה להתפלל? על הפחית שהפילה אותי? לא פחית, זה בורא עולם עשה. זה בורא עולם חטף מה את החטופים. תבקש מה ממני? אתמול בערב אשתי הראתה, אמר לי, אבא, בוא תראה מה זה. אתם זוכרים את האח והאחות שטבעו בנחל? היו בדרך לאילת והיה זרם של מים, האח והאחות טבעו. בשנתיים נראה לי. כן, זוכרים? והחברה של הבחור לא טבע. אה, כן, היא הייתה באוטו. היא הייתה באוטו והיא נסחפה. הם לא נסחפו, הם נשארו על העץ, היא חשבה שהם חיים, והיא נסחפה 9 קילומטר. 9 קילומטר נסחפה. ועכשיו הגובה של המים היו 9 מטר גובה. 9 מטר. ועשו מחקר באוניברסיטת תל אביב. הבחורה שניצלה אומרת שאחרי זה באה אליה זאת בעלת המחקר, היא אמרה, תדעי לך, שלא ירדו גשמים מהמבול עד אותו יום, לא ירד משקעים של גשמים כמו מה באותו יום. ירד כמו המבול. כל כך הרבה מים ירד באותו יום. שנהיה 9 מטר במה בסחף, ועכשיו היא נסחפת 9 קילומטר, מלא סלעים. אתם יודעים מה זה מכה אחת מסלע? זהו, מת, בן אדם בשנייה מת. הגולגולת נפתחת לשתיים. עכשיו, זה היה תחילת הערב, וכל הלילה עד 8 בבוקר היא נמצאת במים. מהערב עד 8 בבוקר, 12 שעות היא במים, וסוחף אותה 9 מטר. באמצע כבר היא הרגישה שאין לה כוח, היא אומרת, אני לא מבינה. המים עמוקים, אבל אני מרגישה שיש מתחתי חול. מה קרה לה? היא באמצע הדרך ראתה שכבר... היא אמרה, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, תציל אותי מפה, תציל אותי, אני אשמור שבת. איך שהיא אמרה את זה? היא אמרה, לא, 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 סליחה. אני לא אשמור שבת, אני אשמור שבת כל החיים.
ואחרי זה היא קיבלה עליה עוד דבר, והיא התחילה לפחד, אמרה, רגע, אני מתחייבת יותר מדי. אמר ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, תציל אותי, אני אשמור שבת כל החיים. אחרי זה היא אמרה, אני אלך בצניעות. היא אומרת, איך שביקשתי? היא אומרת, אני מרגישה שיש לי חול כל הזמן מתחת לרגליים. היא אומרת, אבל אני לא מבינה. אני מרגישה שהעומק הוא עמוק, אז למה אני מרגישה? היא אומרת, כל הזמן אני מרגישה מתחת לרגליים חול והראש מעל המים. היא אומרת, איך שביקשתי לשמור שבת, פתאום אני מרגישה את זה. היא אומרת, אני נסחפת. היא אומרת, הגוף מקבל מכה פה, הגוף מקבל מכה פה, פה נהיה כחול. הראש, שום דבר. היא אומרת, אני מדברת עם השם. היא אומרת, רגע, אבל כמה זמן אני מדברת עם השם? היא אומרת, מה זה כבר? אני 6 שעות בתוך המים. וכמה מים יכול להיות? היא אומרת, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, אני כבר עייפה. אם אתה רוצה להציל אותי, ואני מבינה שאתה אוהב אותי, אתה מציל אותי, הנה, אני לא טבעתי, אז תוציא אותי. מה ההבדל פה בא בחוץ? היא אומרת, אני מדברת, כאילו פתאום אני חברה שלו. היא אומרת, פתאום, אני רואה מה זה, מתחת לרגליים שלי, אדמה יבשה. אני עוברת, מפה מים, מפה מים, ואני עוברת, והופ, יוצאת לי, אני מסתכלת על, על הרצפה, הרצפה יבשה, חול יבש, בין המים. היא אומרת, רגע, איזה יום היום? היום שביעי של פסח. והיום העם ישראל חצו את הים. היא עומדת בחוץ ככה, היא אומרת, אני יושבת וזה היום קר קרח. אומרת, אני ככה, ואומרת, רגע, איך שרדתי את המים? מים קפואים. ואני 6 שעות במים. והיא יושבת ככה עכשיו, היא אומרת, נהיה 4:00 לפנות בוקר, היא יושבת בחוץ 4 שעות מדברת עם בורא עולם. אומרת לבורא עולם, מה, בורא עולם, אתה עשית לי קריאת ים סוף לבד? מה, אתה שמעת אותי? אז היא אומרת, בונה, התחלתי לשקול מילים, אמרתי עכשיו, בונה, אז אני מחויבת. היא אומרת, אני יושבת ככה ומסתכלת על בורא עולם. היא אומרת, רגע. היא אומרת, אני מכירה את האזור הזה. פה בעיר אתה יוצא, אין כוכבים. בגלל האור שיש בחוץ, לא רואים את הכוכבים. שמה, מיליוני כוכבים אתה רואה, אין כוכב אחד. היא אומרת, בורא עולם, מה, אין, למה אין כוכבים? מה, כאילו אין לי מזל? אני מבקש ממך, אם באמת אתה רצית להציל אותי, תראה לי כוכב אחד. היא אומרת, אני מחפשת, כוכב אחד אני רואה. היא אומרת, תראה, אתה אומר, מה, בורא עולם, אתה שומע אותי? היא אומרת, אני מדברת איתו, מה שאני אומרת, הוא שומע לי. היא אומרת, רק עכשיו יצאתי מקריאת ים סוף, היא אומרת, אני ראיתי קריאת ים סוף, עכשיו אני מדברת איתו, אומרת לו, בורא עולם, סליחה, סליחה שאני מבקש, אני מתביישת, סליחה שאני מבקשת עוד משהו, אבל אני רוצה להיות בטוחה שאתה שומע אותי, אני מבקשת ממך. אם באמת כל זה אמיתי ואתה שומע אותי, אז אני מבקש שתביא לי מסוק מהכוכב הזה. עכשיו, מה הכוונה? מה התכוונה? לא הבנתי בהתחלה, מה את רוצה שיצא מהכוכב מסוק? היא אומרת, אני 4 שעות בחוץ ככה רועדת, ופתאום אני שומעת רעש של מסוק. היא אומרת, כבר נרדמתי כזה, אני שומעת רעש של מסוק. אני פותחת עיניים, אני רואה כוכב, ומהכוכב המסוק ככה, יורד אליה. עכשיו, הוא לא ירד אליה, לאן הוא ירד? המסוק ראה מזוודה כחולה, של מי זה היה? של החבר שלה, מהאוטו. הוא ירד לאן? למזוודה, והיא קמה באפיסת כוחות, אומרת, צועקת, אני פה, אני פה. לא ראו אותה. ירדו לקחת את מה? את המזוודה. שירדו, היא צרכה, אחד מהנהגים של המסוקים ראה אותה. היא אומרת, הם ראו אותי, רצו מהר אליי, מסתכלים עליה, מה, זה את שטבעת? היא אומרת, כן, אז איך את פה? ומה, את מדברת? את לא פגועה? את לא שום דבר? לא. עטפו אותה מהר, חיבקו אותה עם שמיכה כזה, לקחו אותה לבית חולים, היא במסוק התקשרה לאן? להורים שלה, ההורים שלה מטבריה. התקשרה להורים מטבריה, אמרה לה, אבא, אני חי, אני חי, וזה, זה, זה, לוקחים אותי לסורוקה, אל תמרו בדרך. היא אומרת, אנחנו במסוק, נוסעים משם לסורוקה, עכשיו מטבריה, עד מה? עד סורוקה. כך כמה שעות. היא אומרת, אני מגיעה לפתח של הבית חולים, ההורים שלי הגיעו איתו. תראה מה זה. לך תראה מה זה, קריאת ים סוף עברה. הבחורה, אתה שומע את הבחורה, הבחורה אומרת, תראו מה זה. היא אומרת, השם שומע. השם שומע. אם זאת היא הייתה בגלות מצרים, שהיא אמרה, טבענו בגלל סחף, המים פה זה 9 מטר, וקר מאוד בסלעים, אז היא הייתה נכנעת, ובום, מכה בראש ומתה. בגלל שהיא לא הייתה בגלות מצרים, היא תרגמה את זה שהשם עשה לה, מה היא עשתה? דיברה עם השם.
והיא לא שמה לב שעכשיו זה מה? שביעי של פסח עושים ניסים. והיא בתוך המים, ומה היא מבקשת? קריאת ים סוף, ונהיה לה קריאת ים סוף. תעלו את הסרטון הזה. תעלו את הסרטון. תעלו, תבקשו בהידברות, באינטרנט תעלו, הידברות קוראים לה חמותה, זה אמא של הילד שנפטר, שתי האחים שנפטרו, גברת עשור, עשור קראו לה. עשור. עשור? תשמעו גם אותה איזה מחזקת. איך לחפש? מה אני חושב? אמא של האחים שמתו בסחף, עשור, תכתוב עשור. תנסה עכשיו, היא תעלה לך. נראה לי צמוד לזה, יהיה לכם גם את השיחה של הבחורה שטבע. עשור, איינס, שיינס. איינס, שין, ואברש. תנסה עכשיו. גברת עשור, שבניה תברו בסחף. היא, מה זה התחזקה? היא רוצה משיח. באותו זמן, ארבע זוגות אחים מתו, אם אתם זוכרים. כן. אחים, אחים, אחים. פתאום אמרו לה, תשמעי, בוא'נה, זה בגלל השנאת אחים שיש פה. אז היא אמרה, אם זה שנאת אחים, אז השם לקח לי את הילדים כדי ללמד את בניי, אז אני רוצה עכשיו מה? שבורא עולם יגאל את עם ישראל? כי אני אעבוד רק על מה? על אהבת אחים ועל הגאולה. שהיא קברה את הבן שלה בטבריה, הרב קוק היה בחוץ, הוא כהן, אסור לו להיכנס. הוא שמע שהיא ביקשה גאולה, הוא עובד רק על גאולה. כן. הוא נכנס לבית קברות, בא אליה, אמר, את ביקש גאולה? אמרה לו, כן. אני רוצה שאת תבוא אליי. הוא אמר לה, בגלל שאת ביקש גאולה לילדים שלך, ואת מרגישה שזו גאולה פרטית שלך, את תהיה המבשרת של הגאולה. וכתוב שבלעתיד, היום יש לנו שבע סוגי נגינה. דו, רי, מי, פא, סול, לה, סי. יש, אין. אין דו? אין דו. יש דו, זה יש שבע, מה, מה? תכתוב גברת עשור, אסון הסחף. הנה היא. כן, כן. אבל זה מכאן, לא מידברות. אתה תמצא את הדין, הנה, מה זה? הנער שניסה להציל את חברה... היא כל יום נותנת שיעורים, 2,000 נשים, 1,500 נשים, היא אומרת, התחלתי עם 20, והכל על גאולה. בהתחלה אמרו לי, השתגע, מסכנה, השתגע. אומרת, היום שואלים אותי מה, מה לעשות בשביל להיגייר? תכינו, תקנו בגד לבן. זאת האימא עם הלבן, ואתה תמצא שדרשה עליה. תכנס, תרשום את השם שלה, הידברות. איפה היינו? כן, היא, הילדה הזאת. אם היא הייתה לא סומכת גאולה לתפילה, לא יוצאת מגלות מצרים, מתרגמת את זה אלוקות, היא הייתה טובה. אדם שיש לו בעיה בחיים, תן למוח לתרגם. בורא עולם, זה לא אתה, זה לא הפחים, זה לא הבעל הבית פיטר אותי. תרשום הידברות, תוסיף הידברות, ולמה שכתבת תכתוב גם הידברות. מה זה היה? אסון נחל הצפית? נחל הצפית זה היה? איזה נחל זה היה? צופית? רגע. עולה לך? כתבת הידברות? תכתוב הידברות הרבנית שירה. הרבנית שירה? רגע, אז כן, מה שכתבת, הידברות הרבנית שירה. איך? אמרתם על הדור המחסור עשי. או, אז הרב קוק אמר לה, למה קוראים לך עשור? כתוב שהיום יש לנו שבעה מה? שבעה... סולמות. לעתיד לבוא, שיבוא מלך המשיח, יהיה מה? שמונה. ושיהיה תחיית המתים, יהיה עשרה. שנאמר, עלה עשור ועלה נאבל. עליה עשור, את קוראים לך עשור, את תבשרי את הגאולה, והיא התחילה מה? כל הדרשות שלה, הכל זה על גאולה, רוצה גאולה, ואיך יבוא, על ידי מה? אהבת אחים, ו... הנה, הרבנית נגיד שירה פוגשת... או, או, כן, זה, זה, השיעור איתה, תשמע אותה, והשיעור עם הילדה, הילדה שסיפרתי לכם, אתם צריכים לשמוע את זה, איך קוראים לה? זה? זה האמא.
הבחורה תכתוב, הרבנית שירה עם החברה של, איך קוראים לבן שלה? מי זו? לא, תכתוב הרבנית שירה עם הבחורה שנסחפה ב... איך קראו לה? איך קוראים לנחל? צופית. צופית? זה היה בנחל צופית? זהו, אני לא יודע, הוא נותן לי, אבל זה הוא נותן לי על הנערים, על הדשא נערים שלי. לא, זה משהו אחר. הרבנית שירה ש... עם הבחורה. הרבנית שירה מהדברות. עם הבחורה שנסחפה. והבחורה שנסחפה בנחל. חבר'ה? אז מה אמר הרב דוברוב? אז הרב דוברוב מאז דוחף אותה והיא רצה עבב, ואתה תראה היום אותה איך היא מדברת, איזה חיזוקים היא נותנת האמא הזאת. אתה רואה נשים? היא הייתה באופן בצד אחר לגמרי כאילו? מי? אותה האמא. האמא? הבן והבת האלה היו חילונים, עם עוד שתי בנות יותר קטנות היו שומרים תורה ומצוות, קצת התחזקו. אלה פלאות. ולפני זה תמיד הייתה מדברת עם הילד הזה שנפטר, שטבע, על גאולה, על גאולה, על הגאולה. תשמעו. מה קרה עם האמא הזו? היא ביקשה להעלות את התמונה שלה כדי לפרסם, כדי לבוא לשיעורים אליה. בשנה האחרונה היא לא מצאה תמונה לילדה שהיא לא חשופה פה עם גופייה. מה היא עשתה? היא שלחה לאיזה גרפיקאי אחד. איזה ילד? זאת שניסה? זאת שמתה. הבת שלה. בת והבן מתו. אוקיי. החברה של הבן נשארה. החברה של הבן היא שמספרת. עכשיו, האמא רצתה לעלות לפייסבוק את הילדה, לעשות איזה קבוצה, אז לא היה לה תמונה צנועה. הבת הקטנה, מה אמא, את לא מעלה אותה ככה. אז היא אמרה, מה נעשה? האמא אמרה, אל תדאגי, יש לנו את ההוא מהגרפיקה, הוא ילביש אותה. הלכו, ילבישו אותה, עשה לה חולצה לבנה עד לפה. זהו. עכשיו, האמא, אחרי יומיים, ביקשה מבורא עולם, ריבונו של עולם, אני מבקשת ממך, תן לי קצת מידע על הבת שלי, קשר עם הבת שלי שנפטרה, אני מתחננת והלכה לישון. היא הולכת לשאול, למחרת בבוקר היא קמה, 17:00 טלפון. שלום, את גברת זה וזה, גברת עשור, כן, אני רוצה להגיד לך משהו. מה? אני חלמתי על הבת שלך. רגע, זה היא אמרה, מה? מה? שירה? כן. מה חלמת עליה? תראו מה היא אומרת. היא אומרת שהיא עומדת מה במקום אחד, את עומדת מולה במקום אחד, יש גדר. היא אומרת, אמא, את לא יודעת, את לא יודעת מה, איפה נמצא הבן שלך. אח שלי, הוא נמצא במקום מאוד גבוה, ואני פחות ממנו, אבל אם תדעי לך, בגלל החולצה שקנית לי, את לא יודעת, אני עולה לדרגה של מי של אח שלי. היא אומרת, איזה חולצה? על מה היא דיברה על חולצה? היא אומרת, ככה חלמתי, שהיא אומרת, בגלל החולצה. אז היא אומרת, איזה חולצה היא מדברת לבנה? והאמא אומרת, תראי מה זה? הלבשנו אותה בחולצה לבנה שהיא לא אורך השלום, אה? תהיה פרוצה בתמונות? היא חולמת עליה, בכלל איפה היא? והיא אומרת, היום היא חברה שלה, אמאות של הרבה חטופים ואלה שנפטרו יחד איתה וכולי. עלה לך הבחורה? לא. אני צריך להגיד לך את השם של הבחורה. יש פה את הרבנית שירה. כן, הרבנית שירה, עם, תכתוב עם הבחורה שנסחפה בנחל. מה כתבת? אולי זה ישן, אז בגלל זה צריך לחפש לפני... חגית שירה, כן קוראים? נכון. יש פה את כל הזה שלה. כן, כן. איך קוראים לה? קוראים לילדה רון, משהו רון. רון. חבר'ה, עד כאן רזד ייחודה. שם נשמור אתכם. נשמוך גאולה לתפילה. קורא משהו, זה הכל השם. ישר לה, להדביק אל בורא עולם, ואז יהיה גאולה.